אהלן, ערב טוב לכולם, שמי אורן בן ישי ואני גם מקלאוטזון, אין לי חולצת כחולה אומנם, כי שכחתי אותה בבית, אבל אני מקלאוטזון. אני מוביל לצוות הארכיטקטים בקלאוטזון, 13 שנה נמצא בעולם ה-IT, וארבע שנים האחרונות נמצא בעולמות העננים הציבוריים, ומתמקד בעיקר ב-AWS. המצגת היום מתמקדת על AWS IoT Core, שירות של AWS, שבעצם מספק שירותי IoT או Backend IoT ללקוחות. אנחנו נעבור קצת על השירות הזה, נראה מה הוא יכול להציע לנו. לאחר מכן יש לנו עוד, אנחנו נגיד עוד כמה מילים על Salesforce, כי בסופו של דבר יש לנו דמו בסוף שמחבר את AWS IoT ואת Salesforce ביחד. ולאחר מכן יש לנו איזה דמו קצר, נחמד, בסדר? בהמשך תהיה עוד הרצאה שזה בעצם use case של חברה שמה שהיא עושה זה בעצם מטבח חכם, אז שווה להישאר ולראות. טוב, אז נתחיל. IoT, קצת מאתגר קצת עם זה, אבל IoT, אם אנחנו מסתכלים על IoT בעולם, אז זה סגמנט שהולך וצומח בצורה מדהימה. כל מי שיש לו מוצר היום רוצה לבוא ולעשות לו enhancement ולהכניס יכולות IoT לתוך המוצר שלו, וברגע שהוא עושה את זה אז הוא צריך איזה סביבת backend נורא נורא גדולה שתדע לתמוך בדבר הזה. אז אם אנחנו מסתכלים על IoT בעולם, אנחנו עומדים על בערך 22 מיליארד דיווייסים היום מחוברים או היום נותנים בעצם פיצ'רים של IoT, ולקראת 2022 אומרים לה, לפי הערכות עומדים להגיע ל-50 מיליארד דיווייסים. זה באמת מספרים גדולים, באמת כולם הולכים להגיע לשם בצורה כזו או אחרת. סליחה? סמארטפון, סמארטפון. למרות שסמארטפון כן, יש לו, כאילו, אפשר להתייחס אליו עם אפליקציות כאלה ואחרות כ-IoT, אבל זה, המספרים האלה לא מכוונים לסמארטפון. הם ממש למוצרים. טוב, אז AWS IoT, מישהו פה עבד עם AWS IoT בעבר? אחלה. אם מישהו יש היכרות עם מוצרי IoT בכלל, או שמפתח, או שרוצה להכניס מוצרי IoT לארגון שלו? אחלה, בסדר גמור. מישהו עבד עם הפלטפורמה של AWS בכלל? אוקיי, מגניב. אז AWS IoT או AWS IoT Core, שירות ש-AWS נותנים לנו כדי לבוא ולחבר פליט ענק של דיווייסים לענן ולהפיק משם בעצם יכולות. בסדר? להשתמש בבקאנד של AWS ולהפיק משם, אם אנחנו רוצים, תובנות כאלה ואחרות, או לחילופין לנהל את המוצרים שלנו. אז אם אנחנו עושים overview על המוצר עצמו, אז בסופו של דבר המוצר הזה הוא managed service. מה זה אומר? זה אומר ש-AWS לוקחים מכם את כל העול הזה של לתפעל שרתים ולתחזק אותם ולעשות להם פאצ'ים ולעשות להם סקייל בצורה נכונה, ונותנים את המוצר הזה כ-managed service. אנחנו לא צריכים לעשות, אנחנו לא צריכים להתקין כלום כדי שזה יעבוד. הוא scalable out of the box, אין שום provisioning, ואנחנו מקבלים SLA נורא נורא גבוה. למה אנחנו מקבלים SLA נורא נורא גבוה? ומי שמכיר, AWS מחולק לריג'נים בעולם. בכל ריג'ן יש בין 2 ל-5 availability zone שונים, וכשאנחנו מדברים על AWS IoT Core, הם פורסים את המוצר הזה או את הסרוויס הזה על כל ה-availability zones באותו ריג'ן. זה אומר שבעצם המוצר הזה פרוס על כמה דאטה סנטרים שונים, וכך הוא יכול לתת בעצם SLA נורא נורא גבוה וגם סקייל נורא גבוה. סליחה? לא. אתה לא יכול לקבוע את החלוקה?
סליחה, ו-AWS. הם לא מערבים אותך. לא, כל ה-availability zones שנמצאים באותו region, עליהם פרוס AWS IoT, בדומה ל-A3. אם אתם מכירים את שירות שנקרא A3, Object Storage, אותו דבר. בסדר? הוא גם פרוס על כל ה-availability zones באותו region, בסדר? ובעצם שירות managed service של AWS. סליחה? מה זאת אומרת? אתה לא צריך, ברמת סקייל אתה יכול למנבין מה שאתה רוצה. ברמת תקשורת או דברים כאלה. אפשר לרדת, לסוף דעתך אולי אחר כך. בסדר? ולא אני מבין. חי. כן. מה רוצה להביא אותה? מה רוצה להצלין? אני אקופרמסיס ומה רוצה להנבענן? איך אצלך באונפרמסיס לא מותקן כלום? שום דבר, כלום. בסדר? מה שיש לך בעצם זה את המוצר ה-IoT שלך. אם זה, לא יודע מה, רסבירי פאי כזה או אחר, או יש לך את ה-IoT button של AWS, או כל צ'יפ אחר שיודע לקבל C-Embedded אליו, עם הקוד שלך, וכמובן Wi-Fi או חיבור כזה או אחר לכיוון האינטרנט, ומשם אתה מדבר עם AWS IoT. אתה לא צריך שום דבר on-premises. תלוי מה התקלה שלך, בסדר? קונקשן טיים. קונקשן טיים, שוב, אתה צריך לראות שאתה עושה את הדברים בצורה נכונה. במידה ואתה עושה את כל הדברים בצורה נכונה ויש לך תקלה, אתה פותח טיקט ל-AWS. אוקיי? טוב, אז אם אנחנו מסתכלים באוברוויו קצר, אנחנו תכף ניגע בכל הרכיבים, אבל מה ש-AWS מספקים פה זה קודם כל SDK לשפות, כדי שיהיה לכם יותר פשוט בעצם לאפשר לאפליקציה שלכם לדבר עם AWS IoT Core. אחר כך יש לנו מנגנון Authentication ו-Authorization, אנחנו נדבר עליו בהרחבה. אחר כך זה נכנס למה שנקרא Device Gateway, שה-Device Gateway זה ברוקר שמקבל מלא מלא הודעות בפרוטוקולים שונים, אנחנו נדבר גם על איזה פרוטוקולים, ומשם יש כמה נתיבים. נתיב אחד זה לא נתיב, בעצם זה מגיע, יכול להגיע ל-Rule Engine, שב-Rule Engine אני יכול לבוא ולקבוע ולדוגמה להגיד, במידה ואני מקבל הודעה שמכילה בפנים טמפרטורה של 90 מעלות, אני רוצה שיקרה משהו, בסדר? יש אינטגרציה לשירותים אחרים של AWS. מעבר לזה, יש בפנים מה שנקרא Device Shadow, אנחנו נעבור על זה ונסביר על זה, זה בעצם מה שמייצג את המוצר שלנו בענן, בעצם מייצג את הסטייט שלו, וזה טוב למקומות שבהם, או בכלל, למקומות שבהם אין אינטרנט, או האינטרנט לא עובד בצורה רציפה, וככה אנחנו בעצם תמיד יכולים לדעת מה הסטייט של הדיווייס, או מה הסטייט האחרון של הדיווייס, בעזרת דיווייס שדו, אנחנו נרחיב על זה. רג'יסטרי, זה בעצם סוג של דאטאבייס, key value database per device, שאתם יכולים לשים שם ממש meta-data values. לדוגמה, איזה פיצ'רים הדיווייס הזה אמור לספק? בסדר? יש עוד הרבה דוגמאות. אוקיי, אז נתחיל לדבר על סקיוריטי. כשאנחנו נכנסים לעולמות ה-IoT, אנחנו צריכים תמיד לשים בראש סקיוריטי, סקיוריטי, סקיוריטי. למה? כי פתאום אנחנו פורסים במגוון רחב בעולם, או בכלל, אנחנו פורסים מוצרים שמתחברים ל-AWS IoT. AWS IoT יכול להיות שהוא מדבר עם הקור בארגון שלנו, ואנחנו צריכים לוודא שהמוצרים הללו מובטחים. בסדר? זה הדבר הראשון שנעשה כשניכנס לעולם הזה. אז ברמת סקיוריטי. אז אם אנחנו מסתכלים על פרוטוקולים, AWS IoT Core יודע לדבר על פרוטוקול שנקרא MQTT. מי מכיר פרוטוקול MQTT? אוקיי. אנחנו נעבור על MQTT בהרחבה עוד מעט. בסדר, אבל בסופו של דבר זה פרוטוקול lightweight שהומצא על ידי IBM בשנות ה-90. בסדר? כדי לפתור בעיות של קונקטיביטי של אתרים רחוקים שלהם, ומה שהוא בא לאפשר זה low footprint על הדיווייס עצמו, וגם low footprint על הרוחב פס, או בעצם על הקו שלנו שמדבר עם AWS, או עם כל IoT backend אחר. HTTP, אנחנו יכולים לדבר גם עם HTTP עם AWS IoT ו-WebSocket, בסדר? שזה בעצם על גבי HTTP.
אותנטיקציה, יש לנו כמה דרכים. אחד, זה X509 Certificates. בסדר? מי שמכיר, Public Key Infrastructure. איך שעובד היום האתרים, לצורך העניין, כשאני בא, זה לא בדיוק איך שזה עובד היום, אבל כשאני נכנס לאתר ואני כותב שם HTTPS, בסדר? אנחנו מתבססים על X509 Certificate, בעצם Public Key Infrastructure, מה שההבדל פה בעצם שזה Mutual Authentication. כשאנחנו מתחברים לאתר באמצעות HTTPS, אז אנחנו רק מאמתים כשאנחנו מתחברים לאתר הזה, בסדר? הוא לא מאמת אותנו. אבל פה זה Mutual Authentication, זה בעצם אני מאמת את עצמי אל מול AWS IoT, וככה אני יכול לדבר איתו. זה סוג אחד של אותנטיקציה, סוג שני זה CV4, ומי שמכיר Identity Access Management ב-AWS, נורא שכיח, בסדר? שאיתו אנחנו יכולים בעצם גם לבצע אותנטיקציה. ועוד דבר שהוכנס לאחרונה, זה נקרא Custom Authorizer, שזה בא לפתור את כל מנגנוני האותנטיקציה שאולי יש לכם בארגון ואין להם אינטגרציה לכיוון AWS IoT. בסופו של דבר זה קוד שאתם כותבים שמחזיר את הפוליסי המתאים על בסיס היוזר שביצע את האותנטיקציה. בסדר? אוטוריזיישן מתבצע על ידי IAM Policy, ש-IAM Policy בגדול זה JSON פורמט שאומר מה לדיווייס הזה מותר לעשות. מותר לדיווייס הזה לדוגמה לשמור דאטה בסטורג' S3 של AWS. מותר לדיווייס הזה לשלוח נתונים לדיווייס אחר שנמצא לידו. בסדר? את זה אנחנו מיישמים עם IAM Policy. Message Broker. Message Broker זה בעצם מי שאנחנו פוגשים כשאנחנו מכניסים את ההודעה שלנו לכיוון הענן. פה אנחנו יכולים בעצם ליישם או one-to-one messaging, bi-directional messaging, בסדר? זאת אומרת, גם הדיווייס יכול לדבר איתי, גם הבקאנד של AWS יכול לדבר איתו. מעבר לזה אני יכול לעשות את ה-fan-out. אני יכול לבוא ולשלוח הודעה לכל הפריט של הדיווייסים שלי. יש לי מיליון דיווייסים, אני יכול לפבלש הודעה וכולם יקבלו אותה. והתנהגו בעצם, יעשו בעצם מה שהם אמורים לעשות ברגע שהם מקבלים את ההודעה הזאת. ואוטוסקיילינג כמובן אמרנו, אנחנו יכולים כבר לחבר מ-day one, מיליארד דיווייסים, אף אחד לא יגיד לנו כלום. אנחנו פשוט נשלם על זה כסף ואנחנו נראה את מה דברים על פרייסים. בסדר? זה גם לא כזה יקר. שאלות עד כאן? טוב, קצת על MQTT. למה אנחנו משתמשים ב-MQTT? בסופו של דבר אמרנו, זה Lightweight Protocol. אנחנו נשתמש בו בקווים, אנחנו משתמשים בו בגלל הפוטפרינט הנמוך שלו, ואם אנחנו עושים את ההשוואות הללו, לקחתי את זה פה מסורס של מי שביצע את ההשוואות הללו מול HTTP, אז מה שאנחנו רואים, P93 יותר מהיר מפרוטוקול HTTP, כן, ברמת טרופוט, פחות בטריה, בסדר? ופחות נטוורקינג אוברד. אז זה עושה שכל להשתמש בפרוטוקול ה-MQTT, הוא לא מתאים להכל, בסדר? אם הדיווייס עושה סטרימינג לדוגמה, או סטרימינג של וידאו, זה לא יקרה ב-MQTT. בסדר, זה כנראה יקרה ב-HTTP, כזה לא. אבל MQTT הוא פרוטוקול נכון להעביר איתו הודעות למוצרי IoT שנמצאים בקצה, ובכלל שיתחילו לדווח טלמטרים. זאת אומרת, יתחילו לדווח סטטיסטיקה. רג'יסטרים? כל דיווייס שאנחנו יוצרים ב-AWS IoT מקבל רג'יסטרים, הוא מקבל בעצם דאטאבייס של Key Value, שבו אנחנו יכולים לשמור מטה-דאטה. אנחנו יכולים לשמור עד 50 attributes של מטה-דאטה, וזה גם בחינם, בסדר? ולעשות את זה בעצם פעולות פשוטות, למחוק, ליצור, לעדכן וכו'. אין הגבלה של דיווייסים ואין פה עוד חיוב נוסף על שימוש ברג'יסטר. כן. 50 פעולות שאני מגדיר מראש. 50 אטריביוטס. אטריביוטס הגיעו לפעולות בעצם? לא, אטריביוטס זה לדוגמה, לא יודע מה. קולור, בלק,
בסדר? key ו-value. זה האטריביוט של מוצר. אז נגיד, יש לי מוצרים שאני שולח לכל העולם, ואני רוצה לדעת מה המאפיינים של אותו מוצר. בסדר? זה לא, הוא לא קשור, זה המאפיינים האלה לא קשורים אליו בצורה ישירה, אבל אני רוצה לדעת מהו. אחר כך אני אוכל לחפש את כל הפליט הזה. לדוגמה, תביא לי את כל המוצרים שנמצאים באורלנדו. לצורך העניין. אני אוכל לקבל אותו. רול אנג'ן. אז דיברנו על הברוקר, אז תחשבו על זה שיש לנו מוצר IoT, המוצר הזה מבצע אותנטיקציה, קיבל אוטריזיישן, הוא יודע מה הוא צריך לעשות או מה מותר לו לעשות, הוא מתחבר ל-AWS IoT ומתחיל לשלוח נתונים. שולח נתונים, ועכשיו אנחנו רוצים להגיע למקום שבו אנחנו מקבלים את הנתונים הללו ועושים להם פרוססים. בסדר? יש פרוססים של ETLים ומשין לרנינג ואנליטיקס, בסדר? זה צד אחד, אבל אנחנו רוצים עכשיו לבוא ולהבין בין מידה והגעתי לטרשולד מסוים, אני רוצה לבצע משהו. סתם לדוגמה, אנחנו, יהיה לנו אחר כך דמו על זה, בסדר? אבל הגענו לטמפרטורה מסוימת, אני רוצה להחזיר למוצר, תכבה את המנוע. תכבה את המנוע, למה? אם לא אתה נשרף, בסדר? אז ברול אנג'ן אני יכול לבוא ולהגדיר, להסתכל על כל ההודעות שנכנסות, לחפש את ה... את האטריביוט של טמפרטור, ולפי זה לעשות טריגרינג למה שאני רוצה. בסדר? אז טריגר יכול להיות, שלח הודעה בחזרה, תכבה את המוצר. כן, זה שם משהו. אה, אתה יכול לעשות את זה בתוך המכשיר, אבל כל הלוגיקה שלך אמורה להיות בחוץ, המכשיר הזה הוא טיפש לחלוטין, בסדר? וזו דוגמה אחת, בסדר? יכול להיות עוד הרבה דוגמאות. אני יכול לעשות על זה לדוגמה סוג של AI ולעשות prediction ולפי זה לבוא ולהחליט שהמנוע שלי הולך להתקלקל ועכשיו אני אומר לו, תחבא. בסדר? הדוגמה של הטמפרטורה זו דוגמה נורא נורא קטנה. כן. אני אוכל, בסדר? אני יכול לסיים ואני אדבר יותר על אוטנטיקציה. מקובל? אז רול אנג'ן, תפקיד שלו זה לבוא ולהסתכל על ההודעות שנכנסות ולהחליט מה לעשות איתן, בסדר? הוא יכול להחליט להקפיץ פונקציה, הוא יכול להחליט לשמור את זה בסטורג', הוא יכול להחליט לזרוק את ההודעה הזאת ולא לעשות את הכלום. בסדר? זה רול אנג'ן. לרול אנג'ן יש אינטגרציה עם המון שירותים של AWS, אנחנו רואים פה רק חלק, בסדר? אבל זה אינטגרציה שהיא בילדין, זה נורא נורא קל לפתח ארכיטקטורה, וביוס קייס שאתם תראו עוד מעט, אתם תראו איך השתמשו במוצרים של AWS עם AWS IoT, זה נורא קל, נורא פשוט, בסדר? אני עושה טריגר לרול אנג'ן, אני מעביר את ההודעה הזאת ל-3, לקינזיס, ל-SQS, כל אלה שירותים של AWS בכלל, שאנחנו יכולים לעבוד איתם, והם זמינים לנו. ועוד דבר שצריך לדעת, נכון שיש מיטרים של פרייסינג על כל דבר ודבר, אבל כשאנחנו מעבירים הודעות לכיוון שירותים של AWS, לרוב השירותים אין עלות. זאת אומרת, אין עלות על זה שאני מעביר להם את ההודעה. לא שאין עלות לשירותים עצמם, בסדר? אבל על עלות של העברת ההודעה עצמה, אני לא משלם כסף. כן. זה נורא תלוי איך אתה מקבל את הדאטה שלך, אבל רול אנג'ן יכול להיות שהוא לא מספיק טוב במקרה הספציפי הזה, ואז יש לנו את AWS IoT Analytics, שאנחנו נדבר עליו עוד מעט. בסדר? שבאנליטיקס אני כן יכול לבוא ולהסתכל על כל הפיד שלי, על כל הדאטה שלי ולקבל החלטות. אוקיי? Device Shadow זה עוד מה שאנחנו מקבלים ברגע שחיברנו Device ל-AWS IoT. Device Shadow בעצם מייצג לנו את ה-State של ה-Device ב-AWS. בסדר? לדוגמה, מנורה. בסדר?
הסטטוס שלה זה און כרגע. זה הסטטוס שלה, זה כתוב ב-Device Shadow. כשאני רוצה לקבות אותה, אז אני בא ל-Device Shadow ואני אומר לו, Device Shadow, תשנה את הסטייט לאוף. הוא משנה לאוף. ברגע שהוא משנה לאוף, במידה והמנורה הזאת היא מחוברת ל-AWS IoT, היא מקבלת את ההודעה אוף, מקבה בעצם את הנורה. במידה והיא לא מחוברת, לא יודע, הראוטר בבית קרס, האינטרנט לא עובד, הטוקי חולה, אז עדיין אנחנו נשנה את הסטייט בדיווייס שלו, ברגע שהמנורה תתחבר, היא תקבל את הסטייט החדש ותכבה את עצמה מיד. זה נורא תלוי מה אתה מנסה לעשות. מסכים, בסדר? זה פר יוז קייס. אם זה לא משהו ש... זה לא משהו ש... אם זה משהו שצריך לקרות עכשיו, נכון. ואז אתה משתמש בצורות אחרות. איך זה עובד? זה מתבסס על MQTT Topics. הדיווייס, או בעצם מי שמעדכן את הדיווייס שדו, מעדכן את הסטייט שם, ואז הדיווייס שלנו מאזין ל-MQTT Topic. Topic ב-MQTT זה PubSub בעצם. זה, אני יכול לעשות Subscribe ל-Topic ואני יכול לעשות Publish ל-Topic. אז הדיווייס מאזין ל-MQTT Topic של דיווייס שדו, וברגע שמשנים את הסטייט ב-Device Shadow, הוא מקבל את ההודעה ומבצע את מה שהוא אמור לבצע. SDKs, אלה SDKs שמתמחים על ידי AWS IoT, כן? אבל שאלה, יכול להיות שאלה את הדבר? לא, זה קורה, ברגע שאתה מעדכן, כאילו את ה-Device Shadow, אתה מקבל את ההודעה. אתה יכול להחליט שאתה לא עשית כלום, כי בסופו של דבר, אתה, מה קורה? כשאתה שולח הודעה, או כשאתה שולח עדכון, העדכון הזה הופך להיות desired. זאת אומרת, יש לי desired state עכשיו. הדיווי שלך מקבל אותו, והוא חייב להחזיר reported. זאת אומרת, קיבל הודעה, desired, הוא מחזיר reported, זאת אומרת, ביצעתי. הוא יכול גם לא לבצע. ולא להחזיר ריפורט. אני רוצה לדבר שאני אינטרוול, שמה? כאילו, סתם, לעשות משהו לשעות 5 דקות. אתה יכול לעשות את זה ברמת לוגיקה של האפליקציה שלך. שלח הודעה, שעות 5 דקות זה יתקבל. בסדר? אם יש לך איזה מקרה ספציפי, אפשר לדבר עליו אחר כך ולראות איך עושים. לא פונקציה, כמוני MQTT עובד דרך, אותו רעיון פחות כל השינוי של דרך. לא. 3NCheck זה TCP. 3NCheck זה TCP. MQTT זה פרוטוקול שהוא פעם... זה WebSocket פתוח, שתמיד גם פתוח עובר TCP. זה WebSocket, זה לא WebSocket, זה TCP Socket פתוח. בסדר? כי זה לא HTTP. זה TCP Socket פתוח. ב-MQTT שעל הסוקט הזה תמיד יש הודעות של Keep Alive, של Pinlink, אוקיי? ואז יש לנו סוקט פתוח. אחרי שיש לנו סוקט פתוח, פה יש הרבה טופיקים. הדיווייס, לפי ההרשאות שלו, נרשם לאיזה טופיקים שהוא רוצה, ועכשיו כל מי שעושה פאבליש לטופיק הזה, הדיווייס יקבל את ההודעה. הוא לא מחזיר לו, קיבלתי. לא, זה אסינכרוני, הוא לא מחזיר לו, קיבלתי. אבל ב-MQTT יש מה שנקרא Quality of Service. אם אתה רוצה להגיד, אתה רוצה שאחזיר לך קיבלתי, תשנה את ה-Quality of Service שלך מ-0 ל-1. בסדר? ואז אתה כן יכול לקבל אינדיקציה על זה שהדיווייס קיבל את ההודעה. אז אלו SDK ש-AWS IoT נותן לדיווייסים. בסדר, יש לנו Java, JavaScript, Python, Embedded, C, Arduino, C++, iOS, Android. בסדר, נורא קל. אוקיי. דיברנו בעצם על AWS IoT Core, על הפיצ'רים המרכזיים שם. יש באמת ברמת drill down כל כך הרבה מידע. שאין לנו זמן להעביר את, כאילו, זמן להעביר את כולו עכשיו. כשירצה אני אשמח לבוא ולשב לדבר איתו ולהיכנס ממש ממש פנימה. אבל AWS IoT Core נותן לנו את הבסיס. מעל זה, AWS נותן לנו עוד שירותי IoT. אנליטיקס זה אחד מהם. שבאנליטיקס
אני יכול לבוא ולבצע חיתוכים, קרוס אפליצ'ן, קרוס ההודעות שאני מקבל, ולהפיק מהם בעצם תובנות, ועל בסיס התובנות האלה לבצע דברים שאני רוצה לבצע. אני יכול לחבר את זה לטובת ויזיביליטי לשירות שנראה קוויקס, שנקרא קוויקסייט של AWS, ושם להכין לי דשבורדים מעניינים על מה שקורה עם המוצר שלי או עם המוצרים שלי. דיווייס מנג'מנט, יש פה כל כך הרבה יכולות, בסדר? יכולת של גרופינג של דיווייסס לפי אטריביוטס מסוימים. אז אני יכול עכשיו לבוא ולעשות גרופינג לכל הדיווייסים שנמצאים בארצות הברית, לצורך העניין, שנמצאים בישראל, או כל הדיווייסים שהטמפרטורה שלהם עכשיו היא 50 מעלות, או כל הדיווייסים שהם עכשיו נמצאים בסטייט און ולא באוף, בסדר? אני יכול לבוא ולקטלג את כולם בגרופ כזה או אחר, ועל הגרופ הזה אני גם יכול לבוא ולהכיל הרשאות ספציפיות לגרופ, שכל הגרופ יקבל אותם. אני יכול ליישם ג'ובס ב-AWS, שבעצם מה שזה נותן לנו, בגלל ש-MQTT זה פרוטוקול שהוא אסינכרוני במקור שלו, אז ג'וב נותן לנו סוג של פלטפורמה לבוא ולבצע עבודות יותר מורכבות מול הדיווייס שלנו. לדוגמה, Over the Air Updates. אני רוצה להתקן firmware לדיווייס, אני עובד עם ג'ובס כדי לבוא ולהתחיל לעשות את הריבוט, לראות שהוא בגרסה הנכונה, קיבלתי את האינדיקציה הזאת, אז הוא מוריד את הדיווייס, אז הוא מוריד סליחה את הפירמר עצמו, שהוא, לפני שהוא מתחיל להתקן, הוא אומר ל-AWS IoT, אני מתחיל להתקן, בעצם הוא נותן לנו איזה סוג של flow, ג'וב מסוים על הדיווייס בקצה. גרינגאס, עוד שירות של AWS, שמה שזה בעצם, זה מכונת לינוקס שנמצאת on premises או אצל הלקוח עצמו, שעל המכונה הזאת אנחנו יכולים להתחבר אליה גם כן ב-MQTT וב-HTTP, היא יכולה להריץ פונקציות למדה עליה, והיא מדברת עם AWS IoT אחר כך. Free RTOS זה בעצם מערכת הפעלה ש-AWS הציעה לשוק, שכבר תומכת ב-AWS IoT Core out of the box כמובן, ונורא נורא קל להתקין אותה ולחבר את המוצרים לכיוון AWS. שאלות עד כאן? מי רוצה לדעת כמה זה עולה? טוב, אז הפרייסינג של AWS מתחלק. למה הוא מתחלק? קודם כל, קונקשנס. כמה קונקשנס יש לי? זאת אומרת, כמה מוצרים עכשיו ממש מחוברים, ממש פתחו TCP socket, אוקיי? לזה אני משלם $0.035 לדיווייס מחובר 24/7 לחודש. זה המחיר. תעשו את המכפלות, תכפילו את זה במיליון, $3,500 למיליון דיווייסים שמחוברים. מעבר לזה, הודעות שאני מעביר. על כל מיליון הודעות, אני משלם דולר. אוקיי? שוב, מכפלות. תלוי כמה הודעות המוצר שלי מוציא, באיזה אינטרוולים. מוציא כל חצי שעה הודעה, מספרים פה לא כל כך גדולים. מה שעוד צריך להבין, זה שכל הודעה, הפיילוד שלה זה 5 קילובייט. אם עברנו את ה-5 קילובייט, זה כבר ייחשב שני הודעות. דיווייס אין אובר רג'יסטרי, אז אמרנו שעל הרג'יסטרי עצמו אנחנו לא משלמים, אבל פעולות כנגד הרג'יסטרי או כנגד הדיווייס שלו אנחנו נשלם. מה זה פעולות? יצרנו אטריביוט, התקנו אטריביוט, אלה פעולות בגדול, אז על כל מיליון פעולות אנחנו נשלם $1.25, וזה המחיר בעצם. פה צריך להבין שפעולה, הפיילוד שלה צריך להיות 1 קילובייט, אם זה יותר מ-1 קילובייט זה הופך להיות שתי פעולות. וכך הלאה. שאלה, אז כל הודעה, כל קטע של הודעה, יש גודל מסוים, כמה, מה גודל? זה תלוי בך, תלוי בהודעה שלך. אני לא משלם טרופיקס על כל קריאה מגיעה. לא, אם, זה בדיוק מה שזה אומר. אם אתה שלחת הודעה שהיא פחות מ-5 קילובייט, אתה משלם על הודעה אחת. אם שלחת הודעה שהיא יותר מ-5 קילובייט, אתה משלם על שתי הודעות.
שלחת הודעה שהיא מעל 10 קילו בייט, אתה משלם על 3. אתה יכול להריץ עד 128 קילו בייט בהודעה אחת. סליחה? כן, כזה. כזה. טוב, אז סיימנו את הצד של AWS IoT. ל-AWS IoT יש אינטגרציה built-in עם Salesforce, וכשאנחנו מחברים את AWS IoT ואת Salesforce ביחד, אנחנו יכולים לקבל מערכת נורא נורא חזקה ורובסטית. לדוגמה, מוצר שלנו שחובר ל-AWS IoT מדווח על רכיב שהתקלקל, תפתח טיקט בסיילספורס. הטיקט הזה בסיילספורס עושה אסקלציות. אנחנו נראה דמו של זה עוד מעט. אבל עכשיו אני אזמין את נוגה שלנו, שנוגה מרכז תחום סיילספורס בקלאודזון, כדי שדבר קצת על סיילספורס, ואחר כך אנחנו נלך לכיוון הדמו והיוסקייס, שיש לנו יוסקייס נורא מעניין על מטבח חכם.